בארץ, כל האזור אזרבייג'אן, טורקמניסטן, כל הסטנים למיניהם. כן. צ'צ'ניה למשל, שם באזור, הם מוסלמים. גיאורגיה זה המדינה הנוצרית היחידה שם. נוצרים? נוצרים. אותנטיים נוצרים. מה? יש רוסיה. רוסיה. מאוד שונה אבל קתולים, כאילו נוצרים, לא מוסלמים. נוצרים פרוסלבים כמו גרוזינים, אבל שונים מאוד. הם היו מלחמות דת ביניהם. יותר מזה, רוסיה כבשה את גרוזיה בעצם, ולפני זה היא הרגה את המלך של הגרוזינים, בצד שלהם. על איזה שנה אנחנו מדברים? אני מדבר על המאה ה-19, 1800. אוקיי, כן, אז אתה צודק, זה כבר המאה ה-20, נכון, אתה צודק. אז נכנסו והשתלטו. אחרי זה, שהאימפריה הרוסית נפלה, שזה מאה ה-17, 1917, התחילה המהפכה, גרוזיה חזרה להיות עצמאית. בברית המועצות, בשנה 22, נכנסה עוד פעם עם קרבות. הרבה מאוד קרבות, הרבה מאוד אנשים נהרגו. זה הפעם השנייה שגרוזיה איבדה עצמאות. משם היא לא איבדה יותר עצמאות. מה יש שם? מלך, נשיא? נשיא. נשיא. יש כרגע שושלת מלוכה הקודמת, עדיין שמה, לא עשו איתה כלום. קוברים אותם כעימותות, בוא ככה, עם אבותיהם. יש להם מקומות קבורה למלכים. מוזיאום כזה. כן. עדיין קוברים אותם שמה. היה כמה פעמים ניסיון לחדש אותם במלוכה. למה שהוא לא הצליח? איזה משטר יש שם? דמוקרטיה. דמוקרטיה? European Union. וואלה. כן. איזה מטבע יש שם? יורו? יורו ולארי. למה? כי גרוזיה לא עברה ל-100% ליורו, ורוצה כנראה לעבור, ולארי אחד שזה המטבע המקומי שווה ל-1.6 שקל. די קרוב. כן. מחירים שם זה משהו. זולים? כן. אוקיי. אני מדבר איתך על בקבוק חצי ליטר, מים. בארץ כמה? 10 שקל? אולי פחות. שם זה חצי לארי. חצי לארי? כן. כלומר בערך 80 אגורות. כן. קרוב לשקל. יאללה, ממש זול. ומה אתה מתכוון שהיה מסלול הליכה ביער עתיק, בונייה רוסית אמיתית, 10 ליטר יין, בניה. ו5 בני אדם? בוא תספר קצת על החוויות שהיו. אוקיי. תספר, תשתף. תקרן אותי. בחיי עם אבא, על הכל, על אבא בסדר. הוא עושה כמה מהפכות שם קטנות. מה זאת אומרת? יום ראשון של זה. פעם ראשונה שאתה נוסע איתו לבד? כן. די כזה שנסענו כל המשפחה. נוסעים, גרוזיה, בהתחלה מגיעים למקום כזה כמו אתר נופש, יש לנו באמצע אגם אמיתי, כמה נערות ערים מגיעות לשם, והאגם עצמו משמש לדייג, ובניה רוסית. אתה מכיר סאונה? בטח. אז הגרסה הרוסית של זה נקרא בניה. בניה? כן. אוקיי. זה שם השוואה. סליחה שאני כתב אותך, אפרופו סאונה, שרית ואני עושים 2-3 בשבוע, בנווה הוד. כן, בוא נגיד לך. הבדלים. בתוך סאונה, כמה שאתה הכי מגיע הרבה ל-90 מעלות חום. והלחות נמוכה. אף פעם זה לא עולה מ-10%. בעיה שמה שהלב כל כך חם ויבש, שהוא עושה פה נזקים. בריאות, בגרון, זה תהיה נשימה. סאונה יבשה? כן. חמם הוא יותר טוב, אבל מגיעים לשם ל-50 אולי מעלות.
אבל קרובה ל-100. בעין הרוסית זה ככה, 100 והלאה, הטמפרטורה. בזמן שאתה שוהה שם, אתה מוסיף לחות. יש לך אבנים, חמימות, שחיממו אותם או איזשהו מערכת חשמלית או דרך תנור כלשהו, ואתה שופך עליהם מים. המים מתנים, מעלים את רמת החום, את רמת הלחות. פה זה לא בוצע את הגרון. מה שכן, אתה צריך קצת סיבולת להרגל את זה. לא קל, הרבה חם מאוד. חם מאוד. עשיתם? כל יום? לא, רק פעם אחת. למה? $30 לחצי שעה. זה לא כרוך ב... לא, לבד. $30 לבן אדם לשעה. בחיה. אתה עושה פה? בנווה עוז? בנווה עוז אני נכנס לטעם, כן. בניה, כן, יש גם בפתח תקווה, כן עושה. עושה. אני התרגלתי מבניה של 120 פלוס. אקליפטוס, מצליפים בך? אתה הולך עם הכובע? יש לך את הכובע? יש את הכובע. יפה. אני אפילו בא לנווה עוז. איפה קונים כזה כובע? בארץ זה בעייתי. בחו"ל יש... יש הרבה אביזרים לסאונה, שם זה נפוץ. אוקיי, אז המלון היה טוב. כן, לא היה טוב. שכרנו שם מדריך מקומי. בשם אירקלי. אירקלי? כן. הוא דוקטור לפילולוגיה. פילולוגיה? כן. בוא תעשיר אותי מה זה פילולוגיה. חקר שפות. יפה. בלשן בעברית. כן. בלשן, יפה. ויש לו, בואי ככה, ביזנס של תארים. על 10 ימים שהיינו איתו הוא לקח $1,300. הוא דאג למלונות, לאוטו, לכניסה לאתרים וכל זה. איך היה השירות שלו? כמארגן הוא מצוין, כי מדריך טיולים הוא פחות טוב. מי הייתם בקבוצה שהוא הדריך? היינו כמה אנשים? 4. 4? איזה רכב? ג'יפ. ג'יפ, נכון. נוח? נוח. נהנית? כן. ג'יפ בנזין על 3.5 ליטר, 2 טון משקל. חיירה. כן. עם הציוד עליו, ולג'ריקן בטח. לא, בלי ג'ריקן היה. מה שכן... אני לא יודע אם מתחיל להתאחד, זה היה נראה לי או לנד רובר או דפנדר. אוקיי. זה היה אוטו אמריקאי, זה מה שאני זוכר. דפנדר, לנד רובר זה אני חושב טויוטה לנד רובר, לא? אני לא זוכר מי זה. אוקיי. האוטו ב-13. דפנדר זה בצבא, של הצבא. אוטו ב-13? כן. וואו. קודם כל, המדינה עצמה היא מאוד ענייה. נכון. מאוד ענייה. המשכורת מינימום, כאילו, כמו אצלם זה 3,000 שקל, אצלם זה 300 לג. אז הייתם מלכים שם. לא בדיוק, אבל... בערך. בערך. אוקיי, והמקומות שלקחו אתכם, האונייה שדיברתי, ונהנה את החוויות טובות. קודם כל לגבי תקדימה. יין. יין. אז בגרוזיה, יין שותים הרבה. באדם אחד, למשל, כמו למשל אירקלי הזה, הוא קנה ענבים, ולבד עם אחיו, הכין 1.5 טון של יין. 1.5 טון של יין. וזה לא הספיק לו ולכל האירועים של המשפטיים שלו לשנה. לא הספיק. לא הספיק. איפה זה? גרוזיה. כן, איפה? איפה בגרוזיה? הוא מטביליסי. אוקיי. מהדירה. אז אתה יכול להבין כמה אנשים שותים שם.
אז מוכרים שם בסופר יין. לא כמו אצלנו, יש גם כמו אצלנו בקבוק, יש גם בטרות של 5 ליטר מינימום. בקבוק אחד של 5 ליטר? כן. איך מוזגים אותו? 2 אנשים? לא. רואה מתקן כזה? טוב שיש לנו מוזג אותו לאיזשהו... בקבוק קטן? כן. אוקיי. היינו 5 אנשים ישבנו. אלה שעשו איתכם את הטיול בג'י? את הבקבוק הראשון גמרנו כל 5 ליטר. בקבוק ליטר? בקבוק 5 ליטר. 5 ליטר? זה 5 בני אדם. כלומר, בן אדם על ליטר. כן. הבקבוק שהבאת ליד, היין, כמה היה? חצי ליטר, ליטר? 0.7. 0.7. כלומר, כמעט ליטר. אז שתית אחד לבד. כן. תמשיך. ימשיך כבודו. ואחרי זה, 2 זוג של חברים של אבא שלי. כמה אחוז אלכוהול? 12. יפה, אוקיי. זה יין, זה לא משהו מכובד. 12 מכובד בשביל יין. הבינו שמספיק הלכו לישון. אני, אבא, והמביק שלנו, הרקלי, גמרנו חצי מהבקבוק 5 ליטר השני. מה שעצר אותנו, זה היה שהיה כבר 2 בלילה. לא היינו צריכים לצאת בשבע בבוקר ליישוב הכי גבוה באירופה. וואלה. אושבול זה נקרא היישוב. יפה. 2 קילומטר ו-339 מטר הגובה. מהמקום שבו שתינו מסטיה, שהגענו לשם, לאושבולה, 40 קילומטר. עצם מהם אתה נוסע על כביש ביטון, שהוא היה במקרה שלנו רק בן שנה, אבל כבר כמעט כמו עבר הפגזה. וכל ה-30 קילומטר האחרים נסענו קרוב ל3, כמעט 4 שעות. וזה היה בלילה שאחרי השתייה. כן. אבל כתבת שדיברנו, הסתמסנו, אמרת שאתה אהבתי את המונח, הרעלת יין. כן. מה הרגשת? מה זה אומר? זאת אומרת שהגוף שלך, זה כאילו נשאר עם היין, לא מנסה לעשות אותו חזרה. אתה מקטי את כל היין חזרה. הוצאת? אז זה טוב. אז למה הרגשת כמה ימים לא טוב, או שהבנתי לא נכון? זה נקרא אינטוקסיקציה בשפה מקצועית, וזאת אומרת שאת הרוב היה הגוף שלי יותר, הרבה מאוד נספר בדם. וזה עשה תחושה לא טובה? כן, אין בו. אוקיי, ואז זה השפיע בכלל על אוכל, על עייפות, על... כאב ראש. עייפות לא היה, אבל היה בחילה. אבל היית, תחת איזה כותרת היית מקטלג את כל החוויה טובה או לא טובה? טובה. טובה. יפה. יחסית טובה. עוד חוויות טובות מהטיול, תגיד לי. רק חוויות טובות אני רוצה לשמוע. על האונייה. על הבניה, סיפרת על היער. היער, אמרו לנו ככה, מסלול הליכה קצר, בערים, 45 דקות הליכה, שזה טיול מענה לכל המשפחה. הלכנו. בואו נגיד ככה, אבא שלי, כמעט נשארנו שם. אתה הולך, העליות או הירידות, אתה הולך בכזאת דלית. שיפוע. כן. אתה עומד ככה. הבנתי, כן. אתה הולך ככה כמה קילומטרים טובים. 3.5 קילומטר שאמרו, וזה באמת היה ככה, לקח לנו כמעט שעתיים. כמה אנשים? 4. למה הרבה? 4. למה הרבה זמן? זה כל כך קשה לדעת. אתה אוהב אבל לתאר. כשאתה אומרים לך טיול כיף לכל המשפחה, אתה מדבר משהו יחסית קל. אוקיי. איפה עוד נהנינו? היו כמה טיולים, מסטיה למשל, קוטאיסי, שזה גם עוד גדולה שמה, אבל תמונה
תמונה מהחדר של המרפסת שלנו במלון. של העיר. כל פעם עברתם מלון? כן, כל יום כמעט מלון חדש. אוקיי. חשבתי עשיתם כוכב, כאילו חזרתם כל יום למלון. זה קוטליסי בבוקר. וואו, זה נוף. מהמרפסת. משהו מטר. הצוג עצמו 5,200 ומשהו. 5,300, אני לא זוכר. אוקיי. איפה עוד נהנינו? חוויה שתזכור טוב מהטיול. אוכל. שצחקת טוב, אוכל. דבר איתי על האוכל. היה שם משהו. איזה? כמעט כל דבר שטעמתי היה משהו. הגבינה שם, הצלבוני, כשהיא טריה, ממש טריה, בעניין האוכל, מה עשינו בנושא הזה? מעניין, איך מה? הוא פחות קשה למה שאני ראיתי אותו ככה. אוקיי, מה הביא אותך לראות את זה מזווית אחרת? אני לא יודע, אולי פשוט הזמן בלי זה, בלי הסוף להתאפק. אוקיי. זה דבר באפליקציה. מה? לא לקחתי את זה מחשב בעבודה שלי. בהחלט. רציתי האמת, לא לקחתי. אוקיי. אתה יודע, למה לא עשיתי את זה לפני? למה משכתי זמן? למה? ככה, מתעזל. זה עיקר, זה אחד דברים שהכי הגדולה עצמי בראש. אז עושה רושם, תקן אותי אם אני טועה, שסך הכל היה טוב קצת להתנתק, לראות את הדברים, מה שנקרא, מה שאתה עשית בלי ששמת לב, או אם ששמת לב.